אני הבדל במהות. אבל אתה יודע שאתה לא יודע. לא, אני מבין, אני מבין, תקשיב, תקשיב. יש את המצב של אני, עכשיו אתה במצב של אני לא יודע. אני לא יודע, כאילו אני פה, סתכל פנימה לא יודע, אבל אני עדיין פה. אבל זה בעצם סוג של שקר, רגע, בהגדרה זה סוג של שקר, כאילו, כי אתה אומר אני לא יודע, ואתה ממשיך לדבר על זה. זה ידיע. בדרך כלל, אתה כולך לא יודע או אתה יודע קצת? מתי הפעם האחרונה שדיברת על צ'אן גואן, ולא דיברת, נכון? כי אתה לא יודע מה זה. ומתי הפעם האחרונה שדיברת על עצמך? כל הזמן. כל הזמן. אבל אם אתה באמת לא יודע מה זה, למה אתה מדבר על עצמך? כי אני כן יודע מה זה. אני רק לא יודע עד הסוף. נכון? זאת אומרת, אני יודע מה זה, אני רק לא מבין את זה עד הסוף. אז אם תגיד, אני עושה לזה סוף, אני עכשיו רוצה עד הסוף להבין מה זה, זה יעלים לך את כל הידיעה שלך. ואז אתה תישאר, לא תדע בכלל מי אתה. ואז לא יהיה מישהו שיודע שהוא גם יודע מי הוא, והוא גם מבין שהוא לא מבין עד הסוף. כשאתה אומר, אני לא יודע, אתה בעצם מתכוון להגיד, מה? אז אין לו שלום. אז לא יבוא שלום, לא יבוא שום דבר. מסתכל, זה בני האדם בעולם... בני האדם בעולם, כן, זה נכון בכל דבר. בן אדם בעולם אומרים לו, למה אתה חי? הוא אומר, תראה, אני לא יודע למה אני חי, אבל אני יודע שזה חשוב. כן, זה כולם. אני גם לא יודע, זה חשוב. אבל הוא אומר, אבל אני בתוכי מרגיש שזה חשוב. בסדר. הוא אומר, אני לא יודע למה, אבל אני מרגיש ש... עכשיו, כשאתה אומר, אני לא יודע מי אני, אתה מתכוון להגיד, תראה, אני יודע שאני קיים, אני יודע שמשהו פה יש, אבל אין לי מושג בדיוק מי. אתה נמצא על היודע והלא יודע. אתה מבין? שזה נקרא סוג של שקר. למה סוג של שקר? כי אתה מצד אחד אומר, אני יודע. כן. זאת אומרת, אני לא יודע, אז תחליט, אתה יודע או לא יודע? אם אתה יודע, תן לי את התשובה. אם אתה לא יודע, איך אתה מדבר על זה? מבין? אם אתה תחליט, אחת ולתמיד אני עושה לזה סוף, תיכנס פנימה לתוכך, תבדוק מה זה אני, מה זה יש, יש, ישות, מה זה ישות? יש, אין, נכון? אם יש לנו יש, יש לנו את האין. מה זה יש, מה זה אין? אין הבדל ביניהם. רגע, יש הבדל, אז אם אין הבדל ביניהם, איך אני רואה שיש הבדל? אתה לא תדע, אתה לא מגיע לכלום. אבל כשאתה לא מגיע לכלום... אני יכול ליהנות מה אין כלום הזה. אני יכול פתאום כאילו להגיד... אתה יודע כאילו כמו בועג הזה? אפשר להגיד במקום... למה אני בדילי? כי אני מנסה למצוא למשל. אני אגיד לך משהו שאני חושב על תוך כדי. וההתנסות שלי, אני לוקח את המשל הזה מעולם המחשבים, יש מה שנקרא... סרוויסים, או איך זה נקרא, או... תוכניות שירות. תוכניות שירות ככה ברקע, שאתה לא שם לבלים, ואתה שואל, ואתה שואל, ואתה נכון, וכאילו אני שואל אותך שם, אתה כן, כן, תמשיך, כאילו, לחקור, תחקור, תחקור, אבל אתה יודע, אתה יודע, לא... צריך לשים לבלים, צריך לשים לבלים. אתה כאילו עושה את הדברים שאתה שואל, ואתה לא באמת שואל. כן, כן, אתה לא באמת שואל. אבל כי, נכון. אז נגיד, בזה שאני יודע שזה שולחן, אבל אני לא באמת יודע, אני שום דבר לא באמת יודע. אז איך אני יכול להגיד שאני יודע? אז כאילו, אם אתה אומר, אז לפי מה שאתה אומר, כאילו, אני חושב שאתה אומר, איך אתה אומר שאתה יודע? מה אתה כאילו, הם מדבר בכלל? למה אתה אומר? אם אתה לא יודע... למה אתה שואל? אתה שואל אותי? אם אתה שואל, אז אתה אומר שאתה כן יודע משהו. עצם זה שאתה כאילו לא עשית, אני בכל מקום נקרא ואני מגיע לכלום. כל מה שאמרת עכשיו זה אני שואל אותך. אני שואל את עצמי. נכון? כשאני שואל אותך, אני שואל אותי. נכון, זה בדיוק מה שאני שואל. אני אומר כזה דבר. אתה יכול לחיות את החיים איך שאתה רוצה, אוקיי? אבל, וכל הטוב והרע, הם קיימים רק בעולם של היודע. נכון. אני יודע שזה ישנו, אני יודע שאני רוצה את זה או לא רוצה את זה, אני יודע שיש לי את זה או אין לי את זה, ואז רע לי או טוב לי. אז או שאני מפחד מזה, או שאני לא מפחד מזה, או שמח וכו' וכו'. אבל אם אתה כנה עם עצמך, כן. אתה לא באמת יודע שום דבר באופן מוחלט. אולי יש לי ואני לא יודע, אולי אין לי, אולי זה טוב לי, אולי זה לא טוב לי. אבל גם הפוך. אז זה מפרק אותך, מה? אבל גם הפוך. מה הפוך? אני לא באמת לא יודע. אני גם לא באמת כן יודע. זה עוד יותר טוב, נכון? שזה עוד יותר. זה לא שאני לא יודע אם שיש לי, אני גם לא יודע שאין לי, אני גם לא יודע זה, נכון? אז מה מגיעים? לא יודע, נכון? נכון. אבל בלא יודע זה אין בעיה. אולי יש בעיה, אולי אין בעיה, יכול לצאת את כל הבעיות. אם לא היית, תראה, אם בן אדם נמצא באי ידיעה, אז אם בן אדם נגיד לא יודע שום דבר, אז לכאורה, לא. אם אני לא יודע כלום, אז יכול להיות שאני לא יודע שאין לי סרטן. אני לא יודע שאין שריפה. אני לא יודע שאין אריה.
דיינו, יכול להיות שאני חושב שיש אריה, כי אני לא יודע שאין, אולי יש אריה ואני לא יודע שאין. זה שאתה לא יודע שרודפים אחריך, זה לא אומר שלא רודפים אחריך, נכון? נכון. כמו שכשאתה חושב שרודפים, זה לא אומר שרודפים. זה שאתה לא חושב שרודפים, זה לא אומר שלא רודפים, אולי רודפים ואתה לא יודע. מה שבאתי להגיד, כשאתה נמצא בלא יודע, יכול להיות שזה מאוד טוב, אני לא יודע שאני חולה, ויכול להיות שזה מאוד רע, כי אני לא יודע שאני לא חולה. ואז אני לחוץ מזה שאני חולה, כי אני לא יודע שאני לא חולה. יש לך את הכל, אתה במוחלט, אתה 100% רע ו-100% טוב בו זמנית. יש 100% את מה שאתה רוצה, ו-100% מה שאתה רוצה. אתה נמצא על המוחלט, על 100% לכל הצדדים. אתה 100% מבין, 100% לא מבין. אתה לא יכול לטעות כי אתה חושב את הכל. אתה לא יכול להיות צודק כי אתה חושב את הכל. אתה לא יכול להפסיד כי יש לך הכל. אתה לא יכול לנצח כי אין לך הכל. יש לך הכל, אתה נמצא על המוחלט. מה שאתה רוצה? ואז הפסקת לחפש. ועכשיו אני אוסיף, נכון? למה הפסקת לחפש? הרי יש את האופציה? שנייה. ואז הפסקת לחפש, ואז אין נפרדות כנפרדת. מה זאת אומרת אין נפרדות כנפרדת? זאת אומרת, ואז אני יכול להמשיך לרצות לאכול. תראה, אם אני לא יודע שאני רעב, אז למה אני רוצה לאכול? כי אני לא יודע שאני שבע. אוקיי, אבל מה ההבדל? יש בן אדם שאומר, אני יודע שאני רעב. אז הוא רעב, יש לו חיסרון. עכשיו, ומבחינת רוב האנשים בעולם, אם אני לא יודע שאני רעב, אז למה שאני אוכל? עכשיו, אבל יש בן אדם שהוא בלא יודע. אני לא יודע שאני רעב, ולכן לא רע לי מזה שאני רעב. אני אבל גם לא יודע שאני שבע, ולכן אני אוכל. תבין? אז אתה נמצא עדיין בנפרדות, אתה אומר, כן, תראה, אני לא יודע שאני רעב, אני לא יודע שאני שבע, אני אוכל. אז למה הוא אוכל? שאלה אחרת. לא, זו שאלה אחרת. אמרת, אני יודע שהוא שבע. אבל עם מה הוא מזדהה יותר? מה שאני בא להגיד, שיש שני סוגים של נפרדות. יש נפרדות שבן אדם אומר, זה טוב וזה רע, והוא כל כולו נמצא בזה טוב ובזה רע. ויש בן אדם שאומר, זה טוב וזה רע, אבל בתוכי אני לא יודע שזה טוב וזה רע. אז הוא גם נמצא בזה טוב וזה רע, והוא גם לא יודע שזה טוב וזה רע. אז איך הוא יודע שזה טוב וזה רע? למה המילים טוב ורע פתאום הגיעו לפה? מה פתאום זה נורא? אז איזה תשובה אתה רוצה? עוד פעם את התשובה הרגילה? איזה תשובה אתה רוצה? אתה שואל, הכי טובה שיש, לא יודע. סתם, אתה רוצה עוד תשובה? שניהם נכונים. בעולם אחד ככה ובעולם אחד ככה. אתה בסוף מנסה אומר, אם זה אחד, אז למה הוא בסוף אכל? נכון? אתה אומר, אם הוא בסוף היה שהוא לא יודע אם יש שולחן או אין שולחן, אז למה בסוף הוא זז מהשולחן? אם הוא לא ידע אם יש אש או אין אש, אז למה בסוף הוא ברח? איך הוא זז, כן. אז למה הוא ברח? למה הוא ברח? מה הסיבה? תשובה? אין לזה תשובה. אבל מה התשובה הנוספת? תשובה? בעולם אחד הוא ברח, בעולם אחר הוא לא ברח. שתיהם גם קרו. אז תשאל, אז למה פה ככה ופה ככה? תשובה? נחזור עוד פעם לאחד. אין הבדל ביניהם. זה בכלל באותו מקום. אתה מבין? בסוף אנחנו חייבים ללכת לאין הבדל, כדי לתרץ את בעולם שאתה מציג שאין הבדל ויש הבדל וזה, אבל בסוף בעולם שאני מציג, גם בעולם אתה רגע. וגם אם נאמר שאני לא צודק, גם אם נאמר שיש הבדל בין יש להם, גם אז אין לך תשובה לשאלה למה. נגיד שיש הבדל בין יש להם, גם אז אין לך תשובה לשאלה, אז למה הוא ברח מהאש? גם אז יש לך תשובה, כל תשובה שתית, אני אשאל אותך למה. לא פתר. מה יש כדי להישרף? אני בעולם של... לא, אבל למה הוא לא רצה להישרף? ולמה זה? כמה זה לך תשובה? זה לא שאני לא מוצא לך תשובה. כל תשובה שלא תיתן, לשאול אותך, ולמה זה ככה ולא אחרת? יש לי פה שאלה. אתה לא חושב... רגע, בוא נחזור אליך לשאלה הראשונה. אתה אמרת, תוכיח לי ש-X, נכון? כשאתה אומר לי תוכיח לי ש-X, זאת אומרת שאתה מניח שאני טוען שזה X ולא Y. אתה קראת בספר שיש ואין זה אחד. זאת אומרת שאתה מניח שאני אומר שיש ואין זה לא אחד. ואז אתה אומר, אתה אמרת שזה ככה ולא ככה. תוכיח לי שזה ככה ולא ככה. עכשיו, למה אני לא יכול להוכיח לך שזה ככה ולא ככה? גם לא אמרתי את זה בכלל. אני אמרתי שאם אתה תתבונן פנימה, אתה לא תדע אם זה, אתה לא תדע אם זה ככה או ככה. זה מה שאמרתי. עכשיו, כשאני אומר אין הבדל בין יש לאין, זה לא הכוונה אין הבדל בין יש לאין, זה משהו יותר גדול. זה משהו יותר גדול. זה אין הבדל בין יש הבדל לאין הבדל. יש הבדל בין יש לאין,
אין הבדל בין שניהם, ואין הבדל ביניהם. כשאני אומר אין הבדל, הכוונה הפנימית בזה, זה שאין הבדל בין אני מבדיל ללא מבדיל. ואת זה, מי אמר שאני צודק? תבדוק, תסתכל לתוכך פנימה, ותראה שאין הבדל. ואף אחד לא יכול להוכיח שיש הבדל. קודם כל, אף אחד לא יכול להוכיח שיש. אתה יכול להוכיח שיש? אתה יכול להוכיח שיש הבדל? אתה לא יכול להוכיח, איך אתה יכול להוכיח? כדי להוכיח, אתה צריך בטוח. ומי איך אתה בטוח בזה? אולי זה לא נכון. כל דבר שתגיד, אולי זה לא נכון. אולי זה לא נכון. לא יודע. אבל אני כן בטוח. אם אני אומר... בתחושה אתה בטוח. בתחושה. תקשיב, אתה בטוח. אני בטוח, אני מרגיש ככה שאני ידע, שאני לא ידע. אבל אם אני לא יודע מראש, זה לא אותו דבר. עוד פעם. אני אעבור את כל המסלול של הספר, אני יודע, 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 בסוף אני אגיד שאני לא יודע. ואז אני לא יודע, אני אהיה כאילו אז אני ידע שאני לא יודע. זה שונה משהו שאני לא יודע. תקשיב. זה לא יודע. שאלה אם זה המטרה של הספר, אפשר להגיד משהו? תקשיב, אתה עכשיו נולדת בשבי נגיד. באיזה מקום נולדת? כן. בסדר? ואמרו לך, סיפרו לך, שאתה צריך לעבור למדינה אחרת. ואתה מאמין להם. וצריך לעבור למדינה אחרת, בסדר? ואתה כל מה נלחם, רוצה לעבור למדינה אחרת. יום אחד תאמרו לעצמך, מי אמר שצריך לעבור למדינה אחרת? אולי לא צריך. ואז אתה מגלה שאתה לא יודע. עכשיו, אם אתה בטוח שאתה לא יודע, מה יקרה לזה שאתה מנסה לעבור למדינה אחרת? זה ייפסק? לא בהכרח. יכול להיות שאתה תמשיך לרצות לעבור למדינה אחרת. אבל אתה לא תהיה... לא יהיה לך רע מזה שאתה לא במדינה אחרת, כי אתה לא יודע שאתה צריך להיות שם. אתה הבנת את ההבדל? כן. מה הבנת? המטרה של הספר... המטרה של הספר זה להביא אותך למצב שכשאתה תשתמש בשכל שלך, אתה תבין שיש משהו, אתה תבין שיש משהו פנימי יותר בעומק שלך, שאתה תבין שזה לא באמת ככה. שזה לא מחויב שזה ככה. אני יכול להיות פה בגלל איזה שאלה? רגע, כן, הוא קודם, הוא. אני אמרתי לך פעם, אם אתה תשכח, לא צריך לשם. אם אתה תשכח, זה סימן שזה לא היה חשוב. לא היה חשוב, כמו שאמרו לי. אם זה חשוב, אתה תזכח בזה בכל מקרה. טוב. כן, מה אתה... הפטריק מוריד אותי, גורם לבין להתרכז במה שלי להקשיב. אבל יש שיטה, אבל יש שיטה יותר טובה. אם הוא יבין שאם זה חשוב, הוא ייתקל בזה בכל מקרה. ואם זה לא חשוב, אז לא משנה שהוא לחשוב על זה, גם זה ירגיע אותו. זה הרצוף. כן, זה יותר זל מפתקים. כן, זה גם יותר נוח. מה עכשיו, כל פעם לכתוב פתק? לא. עכשיו תבין, אם זה יקפוץ, יקפוץ, לא יקפוץ, לא יקפוץ. מה אתה מבין? אי אפשר, לא, לא מוגדר. מה אני הבנתי? לא במילים. אפשר להגיד משהו לגבי... לא, אני רוצה פעם להסביר לו. תקשיב. אתה חושב, או חשבת, שאני מנסה להוכיח לך שאין פה שולחן. שיש פה שולחן או שפה אין שולחן. נניח, בסדר? ואז אתה אומר, מי אמר שזה כך? אולי זה לא ככה? אני לא מנסה לגרום לך לאחוז...